בואו נדבר רגע על קוצר ראייה. בשלושת שנות הקורונה חלה עלייה של 30% במקרי המיופיה, קוצר ראייה, בעיקר אצל ילדים בין גיל 6-12. העלייה הזאת נובעת כנראה עקב מיעוט בחשיפה לאור שמש וחשיפה מוגברת למסכים. שתי תופעות שרק התגברו בתקופת הקורונה. חשוב לדעת שבדיקה אצל רופא עיניים בגילוי מוקדם יכול לעצור את ההידרדרות. אם אחד ההורים או שניהם מרכיבים משקפיים, אם בנך או ביתך מתלוננים על כאבי ראש ועייפות, יש אדמומיות בעיניים, קיבוץ או שפשופים תדירים בעיניים, או הידרדרות לא מוסברת בלימודים, לכו להיבדק. נבדקים היום כדי לראות את המחר.